בוקר טוב, שמי שי דנון והיום מתקיים סבב שני של פריימריז במפלגת כל העם. בסרטון הזה אני אתן קצת על האני מאמין שלי ואני אסביר גם מה הטעם בסרטון הזה. הסרטון הזה נועד על מנת, הוא פונה לשני קהלים, קהל אחד זה אתם שלא התפקדתם, אתם מוזמנים להתפקד למפלגת כל העם ולהצביע במועמדים שלכם מטעם מפלגת כל העם לכנסת ישראל. הסרטון הזה גם פונה לכל מי שכבר התפקד ורוצה להצביע למועמדים שלו בתוך המפלגה. הנה אני מאמין שלי. שמי שי דנון, ואני פה חזרתי לישראל לפני כ-10 שנים, והחלתי בפעילות שהיא סביבתית, בריאותית, תודעתית, שבאה לשפר את החיים של כולנו. לצערי, מדינת ישראל, גוף מושחת, שנמצא בארץ ישראל, פשט את הרגל מבחינה מוסרית, והלוואי ונוכל לשנות את זה אפילו בבחירות הקרובות. לצערי, יש הרבה דברים לתקן, וזאת בגלל בצע כסף, בצע כוח של אנשים שאוהבים שררה להיות בעמדות מפתח ולשלוט על אחרים. זוהי לא אמונתי. אני רוצה לספר קצת על עצמי ועל האני מאמין שלי או על בעד מה אני. ראשית, אציין שבשנים האחרונות פעלתי בנושא של סביבה ובריאות. כשבתוך זה אני מנהל עדיין את המאבק במשרד הבריאות נגד הפלרת מים או נגד הכנסת פסולת תעשייתית בכפייה למים של כולנו, בטענה או בתואנה שזה יעיל במשהו. כמו כן, אני נפגש עם צוותים מקצועיים של משרד הבריאות ומשתתף לא פעם בוועדות בכנסת בנושא בריאות וסביבה. אני מאמין שלי, אני בעד, הקטנת התערבות המדינה בחיי בני האדם. בעד צמצום חוקים שבאים לכפות עלינו, ומכאן צמצום כפייה והגבלה, וסליחה, והגדלת עצמאות לאדם. אני בעד הקטנת וצמצום רשויות, לא עוד משרדים, לא עוד ועדות, לא כמה שפחות. המדינה, התפקיד שלה זה לנהל חיים ציבוריים, וזהו, לשמור על האזרחים, וזהו. ואנחנו קודם כל בני אדם ואחר כך אזרחים של מדינה, אנחנו קודם כל בני אדם ויושבי ארץ, ואחר כך אזרחים של מדינה, ואני חושב שסדר העדיפויות פה השתנה, והיום ילדים נולדים לתוך מדינה, ולא לתוך עם, ואת זה אני חושב יש לשנות, לפחות את התפיסה הזאת. אני בעד, כמו שאמרתי, הקטנת וצמצום הרשויות, לא הגדלתם. אני בעד אפשרת קרקעות לבנייה בכל הארץ. אני בעד תמיכה בחקלאות טבעית, אורגנית, מזון נקי, מקומי, כי אנחנו עדיין חיים בארץ זבת חלב ודבש, ויש לעצור תאגידים שא' מזהמים אותה, ב' רוצים לפתוח פה ערוצים של חקלאות שלא יטיבו עם הבריאות של בני האדם כאן, בין אם זה הנדסות גנטיות של תאגידים בינלאומיים, ובכלל התערבות של תאגידים בינלאומיים כאן בישראל. אני בעד הצמצום של הפעילות של התאגידים האלה כאן בישראל, והיה והם פועלים כאן, אז בתנאים מאוד מאוד ספציפיים ומדוקדקים. אני בעד איסור על הפלרת מים, וזה אומר באמת לחוקק חוק במקרה הזה, כי אני בעד הקטנת חוקים, אבל במקרה הזה אני בעד לחוקק חוק שיהיה לנצח, לא מכניסים תרופה או תוסף למים. כמו כן, וידו של מים חיים ונקיים לכל בני האדם בישראל. זה אפשרי, הטכנולוגיה קיימת, פשוט צריך לעשות את זה, וכשעושים את זה, זה רק מתוך זה שאכפת לנו. הגדלת מיסים על תאגידים מזהמים ולהקשות עליהם לזהם. צמצום הצנזורה ברשת, צמצום פעילותו של המשרד לביטחון פנים, שיותר ויותר הופך למעין קג"ב ישראלי. שינוי ההתנהלות של ביטוח לאומי. הקטנת רגולציות במשק, זה אומר יותר חופש ואפשרויות לעסקים קטנים ולנו, בני אדם קטנים.
מתן חסינות לחושפי שחיתויות במוסדות המדינה, במוסדות הציבוריים, ועובד ציבור שהורשע לא יוכל לחזור למשרה ציבורית לתמיד. צמצום התערבות התאגידים בפוליטיקה, סליחה על הצלצולים פה. יש עוד, הרשימה היא ארוכה, מה שחשוב כאן להבהיר זה דבר כזה. מפלגת כל העם מביאה דמוקרטיה ישירה, זה אומר שכל אחד ואחד מאיתנו יוכל, אם יבחר בכך, כן? לקחת חלק פעיל בהצבעה על החלטות שנוגעות לכולנו. לא עוד מספר נבחרים שניזונים בעיקר מתאגידים ומלחכי פנחה של בנקאים ותעשיינים, שמדובר בסך הכל על מספר מצומצם של משפחות שעושה כאן כבביתו. ולצערי זה יחסית חדש, לפני כמה עשרות שנים זה היה פחות, היום זה הרבה יותר. פעם ההורים שלי היו צריכים לעבוד 15 שנים בשביל להשיג דירה, היום צריך לעבוד 35 שנים בשביל להשיג דירה. זה לא נהיה יותר ויותר קל. הבריאות של בני אדם המבוגרים והילדים לא נהיית יותר טובה, וסבר את האוזן, תוחלת החיים בירידה, והיא תמשיך לרדת בקצב הזה. אני מציע את עצמי כנציג כל העם לכנסת. אתם מוזמנים לבחור בי, להתפקד בקישור ששמתי, ואז לבחור, ישלח אליכם מייל, ולבחור בנציגים שלכם איתם כל העם לכנסת ישראל בבחירות הקרובות. כולי תקווה שנוכל להביא לשינוי. אני מאמין שזה אפשרי, אבל בשביל זה אנחנו צריכים לפעול, והזמן קצר. תודה רבה ואמן שנזכה כאן לארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש, לא ארץ של נפט, זיהום גז, אסדות בים, תרופות וחיסונים בכפייה ודברים מוזרים כאלה. אני מאחל לכולנו בהצלחה, תודה רבה.